I hear the buzz. אני שומע את השיחה, אני שומע את הבאז, גבירותיי ורבותיי. אני יודע שרבים מכם הרימו ידיים בכל הקשור לשלום. אבל אני רוצה שתדעו, אני לא ויתרתי. אני עדיין מחויב לחזון השלום שמבוסס על שתי מדינות לשני עמים. אני מאמין כפי של... לא האמנתי בעבר שהשינוי מתרחש בעולם הערבי, והשינוי הזה מעניק הזדמנות יוצאת דופן לקדם את השלום הזה. I commend President Assisi of Egypt. אני מברך את אסיסי, את נשיא מצרים, על המאמצים שלו לקדם שלום ויציבות באזורנו. ישראל מקבלת את הרוח של היוזמה הערבית ומקדמת דיאלוג מדינות ערביות כדי לקדם שלום נרחב יותר. כדי שהשלום הזה במירו, יוצג במירו, הפלסטינים צריכים להיות חלק ממנו. אני מוכן להתחיל במשא ומתן כדי להגיע לדבר הזה היום, לא מחר ולא בעוד שבוע, היום. لدينا فرصة حقيقية لكتابة صفحة مضيئة في تاريخ المنطقة بالتحرك في اتجاه السلام. التجربة المصرية تجربة رائعة ومتفردة، ويمكن تكرارها مرة أخرى بحل مشكلة الفلسطينيين وإيجاد دولة فلسطينية لهم بجانب الدولة الإسرائيلية تحفظ الأمن والأمان. אני צריך להודות שזו השקפתי, שהמסלול הבילטרלי בינינו לבין הפלסטינים תקוע, הוא תקוע באשמתנו, הוא תקוע באשמתם, לדעתי יותר באשמתם, אבל זה לא חשוב. אין חולק. יותר מזה, המסלול הטרילטרלי, אני מסבך את החיים עוד יותר. גם עם האמריקאים, גם עם המצרים, גם עם האירופאים. תקוע. תקוע. יפה. לכן, עכשיו, מצד שני, אתה אומר, זה האינטרס העליון שלנו, אז אם אין דלת, אני מחפש חלון. החלון קיים מפני שבשנים האחרונות, מה שעבר המזרח התיכון, הוא שבר שיוצר מצב שבו לישראל, ותאמין לי שאני מקצר פה, זה לא נראה ככה. באנו לשמוע. אבל לישראל, אם גורמים שואפי יציבות במזרח התיכון, יהיו מרוקו, יהיו מצרים, יהיו ירדן, יהיו סעודיה, יהיו חלק ממדינות המפרץ, יהיו הרשויות הפלסטינית. יש אינטרס משותף כמו שלא היה אי פעם, ולכן מה שאנחנו אומרים ומה שאנחנו נעשה, כן, כשהסקרים יוכחו, אם יוכחו כאמיתי, אחרי שהדבר הזה יקרה, יהיה להוביל תהליך אזורי אמיתי של ישראל עם המדינות האלה, שיתניע מחדש תהליך שבו יהיה גם מקום לישראל במזרח התיכון, וגם הסדר עם הפלסטינים.